תגידי משהו מצחיק. נו? כמון. היא מצאה אותי עכשיו פה בדרך, אז היא פשוט אמרה לי לשבת היי כולם, אז הגעתם לסרטון הראשון שלנו בערוץ החדש שלנו. זה השם של הערוץ. אז כעיקרון אני אמורה לספר לכם קצת על עצמי. אז לי קוראים קרן, אני בת 15, אני לומדת בכיתה ט'. אני ושרה, שהסרטון היכרות שלה צריך להיות ממש אחריי. החלטנו לפתוח את הערוץ הזה כי אנחנו רואות שרוב הזמן שאנחנו נמצאות נגיד, אז בדרך כלל אנחנו צוחקות על אנשים עם אנשים ולפעמים גם אחת על השנייה. רוב הזמן זה כיף. ברוב הסרטון אנחנו הולכות לעשות יותר ולוגים שאנחנו מסתובבות נגיד, ויותר ולוגים פשוט. אבל לפעמים אנחנו נעשה גם סרטונים של כל מיני טאגים, אתגרים, ייעוץ אם יעלה משהו לראש, ולפעמים DIY'ים. למרות שאצלי זה יהיה פחות, כי אני לא הבן אדם הכי יצירתי שיש. אני מאוד אשמח אם תירשמו לערוץ הזה. אני חושבת שממש כדאי לכם. ואני רק רוצה להגיד שהערוץ הזה, זה בדרך כלל יש ערוצים ביוטיוב שהם נגיד רק לבנות, שזה יותר יעניין אותם למשל. כל מיני דברים על אופנה, איפור ודברים כאלה. כאן זה יכול להיות גם וגם, שזה ממש יכול להיות נחמד. וזהו, אז תירשמו אלינו. היי כולם, שמי שרה, אני בת 14 וחצי מהמרכז, בכיתה ט', וכן, וזה סרטון הראשון שלי ושל חברה שלי קרן, ובערוץ הזה אנחנו הולכות לצלם לכם יותר כמו ולוגים כאלה, שהוולוגים האלה יהיו יותר מצחיקים. זאת אומרת שכשאני והיא ניפגש לעיר אז נצלם סרטונים מצחיקים. כמו למשל אמת או חובה. היא נותנת לי חובה ללכת להגיד משהו מצחיק לבן אדם, או לא יודעת, כל מיני שטויות כאלה אנחנו הולכות לעשות בערוץ הזה. הולך להיות אולי ייעוץ, אני עדיין לא יודעת, אולי קרן תעשה את זה, אני לא הכי מומחית לאופנה או משהו, או סתם ייעוץ כזה. DIY אנחנו לא נעשה פה כי אנחנו לא מוכשרות. איפור גם לא, כי כולם עכשיו בטרנד הזה של לעשות סרטונים ביוטיוב של איפור וזה וזה וזה. אנחנו רצינו להביא משהו קצת שונה ליוטיוב, ואנחנו מאוד מקוות שתאהבו את הערוץ שלנו ושתרשמו אלינו ושתצחקו איתנו ושתהיו איתנו לאורך כל הדרך. וזהו, תודה שצפיתם בסרטון הראשון שלנו, מקוות שתמשיכו ליהנות.